ראשון לציון, עיר התרבות, עיר החינוך, עיר שכולה פקקים, בטון, הכחדה של חיות בר. אז מה הסיפור? בראשון לציון יש בסיס צבאי ששליש ממנו מתפנה. בשליש הזה העירייה מתכוונת לבנות שכונות בניינים, 3 מלונות על קו החוף, טיילת לאורך השטח הזה ו2 כבישים שחוצים אותו. מה זה יגרום? זה יגרום להרס של בתי גידול, עשרות מינים של בעלי חיים שכבר עכשיו נמצאים בסכנת הכחדה. אנחנו באנו לשאול את הרשל"צניקים מה הם חושבים על המהלך הזה. בואו נתחיל. ומן הסתם מה יקרה בשטח הזה כשיבנו? הלכו, זהו, יפה. הם מכרסמים, נחשים, לטאות, אני יודעת שגם צבי הים עולים שם להטלה. חבר'ה, יושבים בלילה, הסימנגל והתנים היו באים לחפש אוכל אצלנו. החברה להגנת הטבע הציעה חלופה. מה אתם מציעים? אז במקום את השטח הזה, יש תוכנית חלופית, אותו שטח, אותם דונמים, פשוט לא בשטח שיבוא ויעביר את הבעלי חיים. אני בעד שיהיה פה דירות. אז בוא שנייה, בסדר, בוא, מה אכפת לך? האם אתה מכיר את הבתי גידול, בעצם את הבעלי חיים שיש בשטח הזה? לא. לא. אז אני אספר לך, תגיד לי, ידעת או לא ידעת? האם ידעת שלכל אורך הרצועה יש שתלות של צבים? יש גם לטאה בגודל כזה, איך קוראים לה? כוח אפור, לטאה בגודל כזה. כמו בתאילנד. שזה הכי הפתיע אותי, אולי זה גם הכי הפתיע אותך. יש 70 צבעים. צבי זה כמו אייל, נכון? אייל קוראים לך? כמו אייל. יפה. אתה עדיין בעד? לא, עכשיו במחשבה שנייה, אני חושב צריך להשאיר את כל האזור הזה. איך נגיד לאזור שפה כמה שיותר... הגענו להסכמה, והוא היה נגד. מה דעתך על הפתרון האדיר הזה של פשוט אותו דונם, פשוט בצורה אחרת? מאוד הגיוני, מאוד פשוט, לא מובן אם לא יקבלו אותו. זאת התשובה שרציתי. לשמור על הטבע, זה הכי חשוב לשמור על הטבע, ובד בבד גם שהעיר תתפתח. נא לחשוב על הדורות הבאים ולא לקחת להם הכל, אנחנו כבר יודעים את זה, הגיע הזמן ללמוד את זה וליישם. די, תלמדו, תפנימו, תעשו את זה נכון. צמצמת, הכחדת, זהו, נקודה. אנחנו חיים בין אוטובוסים, בין מכוניות כל היום, כל הזוהמה של העיר. צריך להשאיר שטח, שיהיה לנו נוח ונעים לחיות בו. אנחנו צריכים את זה גם בשבילנו. גם אנחנו צריכים שיהיה לנו מקום ללכת אליו וליהנות ממנו. סיימנו את הסרטון. סגיר. כדי שתוכרז שמורת הטבע הראשונה בגוש דן, אנחנו צריכים את עזרתכם. כנסו ללינק שבפוסט וירשמו לעצומה.